זה פוגש אותי, זה פוגש אותך, זה פוגש אותנו. זה פוגש אותי, זה פוגש אותך. ביחד. זה פוגש אותנו. אתה עדיין מתפקע כל פעם שאתה שומע את זה. אני עדיין מתפקע כאן. איך הקלטנו את זה? זהו, יש לנו את זה. יש לנו עד שימאס לנו מזה. עד שנשאיר אחד יותר טוב. נביא מקלה. נביא מקלה. טוב, שלום חבר. שלום. זה מדהים, זה ממש התנועה שלך. שמה? לראות איזה משהו ולהגשים אותו. ראית פתאום שיכול להיות לנו שיר מזה, ואשכרה הצלחת להגשים את זה עד שיש לנו שיר מוקלט, ואולי אנחנו עוד נביא מקלה. והבנות שלי שרות את זה בבית. לא נכון. כן, הן שומעות אותי שר, זה פוגש אותי, זה כבר להיט בבית שלנו. וואו. לא רק בבית שלך כנראה. כנראה. אני רוצה להגיד לך שלפני שנשאל אותך מה חי בך, היום אני טס לחול, אני עושה את זה תופעה עוד שעתיים. וואו. לכן לא יהיה לי זמן להקשיב לתוכנית ולכתוב, תוכנית מספר 70 וככה, היום רועי אמר ככה, אז אנחנו נצטרך לעשות את זה היום ביחד. אוקיי. בסוף התוכנית נשאל את עצמנו מה היה פה, אני ארשום את זה, בסדר גמור, ואני אוכל לא להתעסק שאני באריזות האחרונות. נשמע רעיון מצוין. גוד. אנחנו יכולים לעשות את זה אחר כל תוכנית. בואי ננסה. אז מה חי בך? אז נסיעה לחול, אני טס ליוון. מה שחי בי זה שהבוקר קיבלתי הודעה מחברת הנסיעות, שהיא אומרת לי, תעשה צ'קין, אז נכנסתי לעשות צ'קין, הוא אמרה לי, אתה לא צריך לעשות צ'קין. למה? למה? כי מסתבר שקניתי כרטיס שהוא רק תיק גב, אפילו לא הטרולי. אז כזה נכנסתי לראות כמה עולה להוסיף טרולי. וכמה זמן אתה נוסע? 5 ימים. קטנה. אז תראה, זה לא הרבה כסף, אבל זה שעורר בהתנגדות. ברור. 318 שקלים, משהו כזה לכל כיוון, זה מעצבן. זה הרבה כסף. זה מעצבן. אבל בהתחשב בזה ששכרתי אוטו מהארץ, והזמנתי לעצמי אוטו בן זונה, אאודי, חדשה, לנסיעה ביוון, אז זה כאילו, זה לא השיקול הכלכלי, בוא נגיד. עם מי אתה נוסע? עם עצמי. וואו, איזה כיף. כן. מה, ביזנס? כאילו, לא, שטחים וכאלה? כן, אני הולך לראות עוד אדמות, אבל בעיקר אני אוהב להיות לבד, אני אוהב להיות זר. אני גיליתי שיש לי ממש תשוקה להיות כמו רוח, כאילו אני לא מדבר את השפה, I don't belong here. אתה מכיר את השיר? I'm a creep, I'm a weirdo, what the hell am I doing here? I don't belong here, תחושה שאני הולך איתה כל החיים. אז בארץ זה קצת מעיק, כי אני כן belong here, not belong here, כן, שיפוטי על המדינה שלי, אני חלד, אני חלק שם, כשאני בחול, במיוחד בפריז, יש לנו, להורים שלי יש דירה, אז הייתי מגיע לפריז, פשוט הולך, לא מדבר עם אף אחד, לא מכיר אף אחד. תענוג, רוח, הרגשה שאני רוח. וואו. כן, שאני באמת צופר, דני דין, אתה יודע, זה היה אחד הגיבורי ילדות, אתה זוכר דני דין? בטח, הרואה שאינו נראה, הרואה ואינו נראה. יש, אני חושב, הרבה אנשים שלא מכירים את הגיבור ילדות הזה, שהוא היה פשוט רוח. הוא היה נשמה בעולם. הוא היה נשמה שרק רואה דברים, אבל לא היו רואים אותו, וככה הוא היה מצוטט לאנשים. בקיצור, אז זהו, אז כאילו אמרתי לעצמי, אז ראיתי כאילו את ההודעה הזאת שאני צריך לקנות טרולי, ואז במקום כאילו להיות רך עם עצמי, ופשוט לשלם את הכסף, לקחתי תיק גב, והתחלתי לנסות לדחוס לתוכו טיול של 5 ימים. וואו, בגיוני, אני הייתי עושה אותו דבר בדיוק. חם שם בטח, לא? זה בגדים קצרים. כן, זה כאילו בגדים קצרים, תחתונים וזה. מה צריך? כמה תחתונים? עכשיו, יש בי מישהו שמסתכל עליי, איך אני כאילו מקשה על עצמי, ומישהו אחר אומר, אתה אוהב אתגרים. ופתאום הבנתי, באמת שחלק גדול מהחיים שלי זה לאתגר, להגיע לקצה. כאילו לקחת בדיוק 2 זוגות תחתונים, 4 זוגות גרביים, 2 חולצות. זהו, זה travel light, שזה מתאים לרוח, נכון? אם אתה ספיריט, אתה לא לוקח עם תתך. נכון. תיק גדול. אז I'm going to travel light. תספר לי קצת מה אתה עושה. בחיים לא הייתי בחול לבד. אתה בכלל נוסע לחול? אתה נוסע לבד? כן, נוסע לבד. אתה נוסע לבד. דיברנו על זה כמה פעמים. נכון, עכשיו היית לבד הייתי כמה פעמים כבר, כן. אוהב לנסוע לבד. ולא לחול. לא יצא לי עוד לנסוע לחול לבד, בדרך כלל נוסע או עם חבר, או עם אורי, יצא לי לטוס לבד, להיפגש עם מישהו שם, לנסוע למישהו. זה עניין של אופי, אנשים שאני אומר להם שאני נוסע לבד, חלקם באמת אומרים, אני לא הייתי יכול לנסוע, זה לא אני. אני דווקא בא לי, בא לשמוע, מה אתה עושה, איך זה נראה? טוב, ספציפית, עכשיו אני הולך לחפש אדמה. כאילו לקחת לך מקום לישון, אתה מגיע ישן. אפילו לא.
אפילו לא. אפילו לא. אוקיי, תספר לי הכל, תן לי את כל הפרטים. אני מגיע היום לאתונה, לוקח אוטו, ונוסע לאזור שסימנתי. סיפרתי לך שזה היה הפורנו החדש שלי. פעם הייתי מסתכל על בחורות ערומות, עכשיו אני מסתכל על שטחים ביוון, עובר ככה, קליק, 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 מסתכל, כמה כסף, כמה רחוק מהים, יש שטח, או שזה רק דירה, כל הזמן משווה, ואז צמצמתי את זה ל-15 נכסים, אין סיכוי שנראה כל כך הרבה. מצאתי 3 אזורים, ופניתי למתווכים, וקבעתי את הפגישות, אני הולך כאילו לבוא כמו גביר, אין לי כסף. אבל אני לא לשחק אותה. רק בהצגה. אני לא לשחק אותה, אחד השיר שבא עם אוטו אאודי, והולך לקנות שטחים. לא, הכסף שלי יגיע, יהיה לי בסדר, אני לא דואג. ברור. וזהו, זה כאילו טיול רומנטי עם עצמי. ואתה תמצא מקום נלך לים, ואני אוכל סלט יווני, אתה פוגש אנשים? דבר עם אנשים או ממש כל הימים רק עם... לא יודע, בטח מתווכים, בדרך כלל המתווכים הם חביבים, הם חושבים שאתה גביר עם כסף גדול, אז הם חביבים עליך. וואו. הולך להיות כיף. תשמע טוב. תודה, כן. מקנה. תשמע, למי שהיה הציטוט, קשים לי החגים האלה. לי. נכון, אתה אמרת את זה לפני דקה. נכון. אז אני רוצה לשאול אותך, מה חי בך? תשמע, אני אגיד לך מה. ההורים שלי היו אצלי בחג. התארחו. חשבתי, למי שלא מגיע מהרקע הדתי, אין את אני חושב, לדבר הזה ממש זר, את העובדה הזאת שהורים מגיעים לישון אצלך בבית. כן. ההורים של דרה בחיים לא ישנו אצלנו. ההורים שלך ישנו אצלך פעם? never ever. כן, זה לא, מי שלא דתי לא מכיר את הפורמט. זה פורמט של דתיים, כי בעצם הם לא יכולים לנסוע. ברור. אז הם בעצם מגיעים לישון אצלי, הם מגיעים מ-3 בצהריים, 2-3, אבל הצ'ק אאוט הוא לא ב-11 בבוקר כמו שמומלץ במלונות. הוא ב-8 בערב עם צאת החג. וואי, מה אתה מביא פה? חזק מאוד. ואין להם איפה לישון אצלי, אז הם ישנים בחדר שנה שלי ושל דרה, ואני ודרה ישנים בסלון. זה מצוות כיבוד אב ואם. זה מצוות כיבוד אב ואם, כן, אני מאוד מאמין במצווה הזאת. אבל מה שקורה לי בפועל בתוך המקום הזה, ובאמת רציתי לדבר איתך על זה וגם לשמוע מה אתה חושב על זה, באמת גם לשמוע את המאזינים מה הם חושבים על זה, כן? אם הם יכולים לכתוב לי על זה. הגוף שלי, הטראומות שלי רשומות בגוף. כמו כולנו. וברגע שאבא שלי קרוב אליי, עובר לידי, הגוף שלי... ברור. נמצא במצב של טראומה. מקסים. עכשיו, ככל שהשעות עוברות, עוד בערב אני בכיף, בבוקר, עכשיו הוא מסכן, הוא מפחד לזוז. אני במטבח, הוא רוצה תפוח, הוא מפחד ללכת למטבח, כי הוא יודע שהוא רק חולף לי, הוא רק עובר ליד הגוף שלי. טריגר קורה. כל הגוף שלי, הוא מתפרמט. עכשיו, בעבר לגוף שלי, יש את הנשמה שלי. והנשמה שלי רוצה לכבד אותם, רוצה להיות איתם בקשר, רוצה לארח אותם, רוצה שהם יצאו במצב רוח טוב, רוצה שהם ייהנו, רוצה שיהיה להם נחמד, רוצה שיהיה להם כיף, וזה מאבק. ברור. כל השעות אני במאבק. עכשיו, יבואו אנשים מסוימים ויגידו, ואני קורא, לכן אני גם שואל את המאזינים, תשמע, יש לך טראומות בגוף? תשחרר, תגיד, לא רוצה שתבוא אליי. זה מתאים. זה זכותי. כן, זה השמת גבול, יש אפילו יגידו, זה ההתפתחות החדשה. שים את הגבולות שלך, תגיד, זה לא מתאים לי, אתה סובל בגוף שלך. ויש יגידו, תשמע, כיבוד אב ואם, נשמה, חיבור, תיקון עולם, וכל הדברים, ממש מצאתי... אמא שלך לא מתרגרת אותך ככה? אמא שלי לא מתרגרת אותי בכלל. בכלל? לא. היא לא מתרגרת. יכולה להגיד משהו שיעצבן אותי או יפגע בי, אבל כמו בכל קשר. אבא שלי ממש... שלב מסוימת, אתמול, אני הייתי ממש צריך כשאנחנו יושבים בחוץ, לחסות לא לראות אותו. וואו. שהמראה מתרגר אותי. שמסכן, אני גם, זה כל כך כואב לי, בא לפקות מזה עכשיו, כן? זה כל כך כואב לי שזה ככה, כי הוא לא עושה שום דבר, זה דברים שקרו בעבר, פעם, לפני הרבה מאוד שנים. אבל הם חרוטים. הם חרוטים, זה גם שאנשים שואלים, מה זה אומר בגוף? מה זה אומר בגוף? זה... משהו ממש... זה המקום שאתה מרגיש, אתה מרגיש מה זה אומר בגוף, מה זה אומר רגשות בגוף, מה זה טראומה בגוף, מה זה אומר עבודה עם הגוף. כל כך נקי שם המקום הזה. לראות את זה. זה היה מאבק ממש, כל שישי שבת, כולל לפחות איזה 4-5 פעמים שאמרתי, תבטל אותי פה,
לך מכאן, אל תקום. מסכן. כן, הוא באמת מסכן. אתה יודע, ואדם מבוגר בא להתארח אצל הבן שלו בשבועות, מעניין אם לאורי יהיה לו כזה עליך. אני מה זה לא רוצה שיהיה לו כזה עליי, אצלי יש את זה, לאמא שלי ולאבא שלי לא היה את זה בכלל. כנראה שכאילו תמיד יש הורה אחד שהוא המתרגר עבורך. לך היה את זה מול מישהו? אני יודע מי מהילדים שלי מתורגר, כאילו, אני רואה את זה שאני גם מעביר את זה הלאה. זה עצוב זה, אה? מול מי אתה היית מתורגר? פספסתי מה שאמרת. אמא. אמא שלך. לא היית, עדיין. עדיין מתורגר מול. כן. בגוף גם מרגיש את כן. זה גם מדהים לראות את כאילו הבחירה, מה זה אומר נגיד לשלוט על המערכת, לשלוט על העצבים, מקום הזה עכשיו, באמת, בתכלס מה שהיה לי לעשות, זה רק העבודה עם הגוף להרגיש. ככל שהסכמתי יותר להרגיש ולא להקיא את זה החוצה, ככה הרגשתי שאני גדל שאתה אומר להרגיש, אתה מתכוון לנשום? כן, לנשום את זה, לתת לזה מקום. כי למה בעצם אני מגיב? אני רוצה להעלים את זה, אני רוצה להעיף את זה מהגוף שלי. זה היה ממש, מעניין אותי כאילו איך אנשים... וכמה זה על השולחן? עם אמא, עם דריה, מול... על השולחן לגמרי. אני גם אמרתי לו, אבא, אני ממש מצטער, הגוף שלי ממש מתורגר ממך. מה, זה המכות שהיית מקבל? תראה, אני יכול לנחש שכן. אני יכול לנחש שזה המכות, זה האלימות המילולית, זה כל החוויית ילדות שלי ממנו, כן? הגוף שלי זוכר. כן. את הטראומות ממש חי בתוך הגוף שלי. החגים זה כמו מין... תא לחץ יכול להיות שאחרי שמשהו עבר עכשיו בשבועות הזה, הוא יבין שזה לא טוב בשבילו? יכול להיות שהם יפסיקו לבוא אליכם? או שלא? הם אמרו לי שהם נורא מתלבטים כל פעם לבוא, לא, כי הם רואים כמה אני סובל, ונורא קשה להם לראות אותי סובל ככה. ואמרתי להם בכנות, שמעו, אני יודע שאני אסבול, אני יודע שאני ארגיש את זה, ואני רוצה את זה. אני רוצה להתגבר על זה. אני רוצה לאהוב אתכם, אני רוצה להיות בקשר איתכם, אני רוצה לארח אתכם, אני רוצה לתת לכם את המקום הזה, גם באמת בשביל דתיים, שהילדים, אמא שלי ואבא שלי עדיין מערכים את סבתא שלי. אתה יודע, הרבה פעמים שאני שומע אותך מדבר על הקורבניות שלך ועל המושיות, כן. תמיד אני כאילו מרגיש שחסר הדיבור על התוקפן. כאילו חסר שם אצלך, כן. לא התוקפן החיצוני. כן, כן. כי אבא שלך, את חווית אותו כתוקפן. ברור. גם מילולית וגם פיזית. נכון. אבל משהו, אצלך אין כמעט, אני כמעט לא שומע אותך אף פעם. לא, אמרתי לך שיצאתי עליו איזה 4-5 פעמים באיזה, אל תזוז, אל תקום, אני לא איפה. ברור שהתוקפן יצא חוץ, אבל זה באמת משהו תראה, כשאתה נפגע מתוקפנות במשך כל החיים שלך, זה משהו שאתה נודר לעצמך לא לעשות. אני לא מעוניין להיות תוקפני, אני לא מעוניין... באני העליון שלך. כן, זה לא איכות שאני רוצה בחיים שלי. אבל עדיין זה איכות שהיא משחררת אנרגיה. נכון. היא חשובה. נכון. נגיד רוב הסדנאות שעברנו אצל אושו, שהתחלתי לעשות את התרפיה, היו כרוכות בלהביע כעס. ממש, כאילו. כל סדנה, אתה לא בא לך, אתה יודע שיש שם קטרזיס של צעקות, ולהרביץ לקריות, ולהרביץ לקירות, ולא בא לך, אתה שונא את זה, אבל כולם אומרים לך, אתה חייב לעשות את זה, זה טוב, זה טוב, באמת זה טוב, באמת, פתרתי משהו מאוד גדול עם אבא שלי, כי לי נורא היה קל, כל הסדנאות האלה של הקטרזיס, לצרוח על אמא. כן. ויום אחד בא אליי הלפר, ואמר לי, מה עם אבא? אמרתי לו, אבא בסדר. אמר לי, אבל תנסה, fake it until you make it, תצעק קצת, אבא, אני שונא אותך, תנסה לגעת שם במקום הזה. ורק הוא עזב אותי, אחי, התפרץ לי בכי אמיתי, שהוא לא, אבא, אני שונא אותך, זה לא היה, זה היה כיוון נחמד שהוא ניסה, כי זה באמת obvious, זה היה, אבא, אני מרחם עליך. אבא, אמא עזבה אותך ואתה עצוב, ואני מרגיש את העצב שלך והקורבניות שלך. מסתבר שלא הייתי קשור, לא הייתי מחובר לרגש של חמלה ובושה באבא, וכל המסכנות שלו, אז זה מאוד מאוד עזר לי. אז אני אומר, קטרזיס זה טוב, וקטרזיס הוא קשור באמת לקורבן שמביע את הקורבניות שלו במקום על ידי הדחקה, על ידי צעקה. אז אתה כאילו בין העולמות, אתה לא צעקת את זה. תשמע, צריך להבין רגע את הרקע שהשנים שלי, אני בגיל 18 רדפתי אחרי אבא שלי עם M16, אנחנו הלכנו מכות, זאת אומרת, היו הרבה מאוד שנים שלא קיבלו ממני שום דבר, אבא שלי לא קיבל ממני שום דבר חוץ מכעס.
זה עבודה של השנים האחרונות, לנסות. כן, אז מה שהחבר'ה אומרים בעבודת הקתרזיס, זה לא לעשות את זה מול האובייקט, לא מול אמא או אבא, אלא מול הקיר, מול הכרית, מול השטיח, לדפוק. כי מול מי שפגע בך, אתה באמת מוגבל ביכולת תגובה. לא שאני שולח אותך עכשיו לסדנת תרפיה, אני רק אומר שהתיאוריה היא שככל שהדחקת בתור ילד, מפאת כבוד אב ואם, בגלל שהיית קטן ואין גדולים, ככה האנרגיה הזאת, אפילו נדמה לך ששחררת אותה אז בימים האלה שרדפת אחריו עם M16, שאני דווקא רוצה לשמוע את הסיפור הזה. איפה זה היה? מתי רדפת אחריו עם M16? My God. בלי מחסנית, כן? אבל עדיין. שמה? חזרתי מהצבא, והוא המשיך בדרך המיוחדת שלו להתקרב, ופשוט חטפתי את הג'ננה, והתחלתי לרוץ אחריו, הוא ברח מהבית, והוא יצא השביל, ואני רצתי אחריו בשביל, הוא באמת, אבא שלי... הוא ברח ממך. הוא באמת, הבן אדם במהלך החיים הצליח להביא אותי למקומות, וואו, אקסטטיים. באמת, הוא... זה מעניין שאתה קורא לזה הניסיונות שלו להתקרב. אתה קורא לאיכשהו תקף אותך, הניסיונות שלו להתקרב. כן, כי זה הניסיונות שלו להתקרב. יש לו שפה. דרך אגב, אני מכיר את השפה הזאת, אני פוגש עוד אנשים, שדרך עוקצנות, פגיעה, חציית גבולות, התערבות, מגע, לא נעים. מגע פולשני. כן, הם יוצרים קרבה, זאת הדרך שלהם ליצור קרבה, לא יודעים ליצור קרבה. הוא יודע להגיד מאיפה הוא קיבל את זה? לא. כי זה מעניין, אצלנו במשפחה גם יש את זה. כן, אני יודע, דיברנו על זה עם הדוד שלך. נכון, ואני יודע להגיד שאני, הנשכנות שלי, הרצון שלי לנשוך ולצבות ולהכות, זה משהו שאני קיבלתי כילד. צבטו אותי, נשכו אותי, עקצו אותי. אתה יודע מי שעשו לו את זה גם כילד. ברור, זה דור לדור יביע עומר. כן. תשמע, הפער הזה בין הגוף לנשמה, זה מתחבר לי עם הקבלה, זה מתחבר לי עם כל מה שאני לומד, ממש לראות את שתי רשויות. כן. שתי רשויות שממש היו במאבק אצלי בתוך שבועות. זה גם חג מתן תורה, חשבתי לעצמי השבוע שאנחנו לפעמים מחפשים תורה. כן. שבתכלס התורה זה לארח את ההורים שלך, זה לקבל תורה. להתמודד עם הילדים שלך זה לקבל תורה. קיבלתי תורה של עבודה בחג הזה, ביומיים האלה. כן, אבל אם אני כאילו הילד הפנימי שלך, שגר בגוף, והוא כזה מתורגר, אז יכול להיות שאם הייתי צריך לשמוע את קולו, מה הוא היה אומר? לרועי הנשמתי, המואר, המושיע, שתרצה לכבד את אבא ואמא, מה הוא היה אומר לו מלמטה? זה יותר מדי בשבילך, זה יותר מדי, זה too much. בשבילי? כן. הילד היה אומר. כן, זה too much בשבילי, זה הרבה שעות בשבילי, אתה צריך לשים את הגבול של זה. תגן עליי, מבחינתי שהם ילכו בבוקר, לא אכפת לי אם הם נוסעים בשבת או לא, או שלא יבואו להתארח ללילה, אל תיתן להם לישון בחדר שלך, זה יותר מדי בשבילך, אתה צריך, כי תחשוב שלאורך כל היומיים האלה אין לי מקום, ככה אתה הולך לחדר, אתה סוגר את הדלת, פה הם בחדר שלי, אין לי מקום ללכת אליו, לקחו לי גם את המקום שלי, זה מה שהוא היה אומר. אני שומע אותו גם, אני שומע את מה שהוא אומר. אני הרבה שנים והרבה פעמים אומר להם לא לבוא, והם נותן לו מקום, ולפעמים אני בוחר. כי עוד פעמים נלך לתיאוריה, אז אנחנו אומרים כולנו קורבנות, הבסיס הוא הקורבן, בגלל זה נקרא דרמת הקורבן, אבל הטקטיקות, להתמיר את האנרגיה, או על ידי מושיעות, שזה הכל בסדר, הפנמה, אני אגדל מעל זה, הכל לטובה, להיות מלאך, והשנייה זה להיות שטן, לתקוף, להאשים, לשחרר את האנרגיה הזאת, לירוק אותה מהגוף. ואתה באמת בנטייה הטבעית שלך, אתה מושיע. ויכול להיות שהילד הקטן דווקא צריך אותך תוקף. לא מספיק לרדוף אחרי אבא עם M16. מעניין, אני הייתי בהרבה התלבטויות עם זה, אני שומע את מה שאתה אומר, זה חודר אליי, ובשביל זה גם רציתי לשמוע, באמת פה גם את המאזינים, לשמוע איך הם מתמודדים עם הפערים האלה, כי הם באמת מופיעים בהרבה מאוד מקומות, בעיקר מול ההורים אבל. כן, יש משפט, if you think you're enlightened, go live with your parents. כן. אומרים את זה הרבה להיפים. שררת הם יושבים בקופנגן, עם עיניים כאלה מוארות, הם נותנים טיצ'ינג, בוא נראה אותך גר אצל אמא. תעשה שבוע אצל אבא ואמא נראה אותך מדבר אחרי שבוע. זה נכון, זה נכון. וגם באמת השאלה של כיבוד הורים, זה משהו שאני הרבה שנים כזה בזתי לו, אמרתי, לכבד הורים, כאילו, מה? אנשים מכים אותך, מתעללים לך, ואתה צריך לכבד אותם, איזה מין דעת עקומה. אבל ככל שאני מעמיק, אני מבין שזה, לכבד אותם זה לכבד איזה משהו קונסטלטיבי, זה
לתת מקום לחלקים בך, זה הרבה יותר עמוק מרגע לכבד אותם, אני חושב שזאת עבודה חשובה, בשבילי. אתה אומר שלכבד הורים זה בעצם לכבד את ההורה הפנימי, שהוא חי בתוכך, אין מה לעשות, מזרעו באת. נכון, זה לכבד חלק שחונכת, וגם לראות באמת הרבה חוכמה, שקיבלת מהם, שאתה שורף ביחד עם איך שהם נתנו לך אותה, כי אנחנו שורפים את כל החבילה. כן, אבל זה עוד פעם דיבור מושי. אני מרגיש שכאילו, באמת, אני חושב, אני לא מרגיש. אני חושב, שמתי לב שהרבה פעמים אנשים אומרים מרגיש, שהם רוצים להגיד חושב, כי זה יותר דיבור רוחני כזה, אבל זה... אני חושב, יש את משפט הזה שאומר, אנחנו לא יכולים להיות יותר חזקים מהחוליה הכי חלשה בנו. שאלה. מעניין. כן, שאם יש לנו שם חוליה חלשה, אז זה לא יעזור לחזק את החוליות החזקות. המושיות בך היא מאוד מאוד חזקה. דווקא מי שלא חזק זה התוקף. שם אתה מתפרק, שם אתה לא יודע... סליחה. היה לי טלפון. אז בקיצור, זה כאילו תמיד הדימוי הזה של קבוצת כדורגל מעולה, שההתקפה שלה מעולה, אבל ההגנה חלשה. אז היא לא תזכה בגביע. כי זאת החוליה החלשה שלה, למטה. כן. החוד. אז תבדוק אם באמת לאמן את התוקף יותר. לא בקטע של להיות אלים, אלא לשים גבולות ברורים, אסרטיביות. כן, זה מעניין, אני אחשוב על זה. חשוב לי גם להגיד שהיה כיף. עם כל זה, גם היה כיף. שוב המושיע. לא, באמת, אבל זה באמת חשוב להביא, יכול להיות, תגיד שזה שוב המושיע, אבל באמת היה חשוב להגיד, היה כיף, וישבנו גם וצחקנו ודיברנו ואכלנו ביחד ומתקרבים, ואני רואה עם הילדים, זאת אומרת, יש בזה גם משהו כיפי שחשוב לי. יכול להיות שזה מהמושיע, אבל זה... כן. זה גם באמת רגשית שלי. כן, אבל זה הצד החזק שלך באמת. הצד שרואה טוב ומכוון לטוב, הוא הצד החזק שלך. הנטייה הטבעית שלנו זה לחזק את החזק. ואני גם מרגיש על עצמי שאני צריך לחזק את האסרטיבי, את השם גבולות, את הלא מרצה. אתמול כאילו, הייתי כבר בדרך לפרדס חנה מהחג, וחברה שלי אמרה שאני מרגישה לא טוב, ונשארתי בתל אביב. וזו הייתה בחירה ששילמתי עליה, כי לא היה לי איך לחזור, נסעתי באוטובוס נורא ארוך, הסתבכתי. יש משהו מעצבן באוטובוסים, אני לא יודע, נסעת באוטובוס לאחרונה? אני לא מסוגל. יש שם הודעה, כל פעם שהוא פותח את הדלת, יש קריין, יש הקלטה כזאת שאומר... הקלטת את זה? הוא אומר את התחנה הבאה, ואז הוא אומר בנימה הכי מתחסדת, גם בימים אלה אנו מזכירים לכם לתקף את כרטיס הנסיעה, אנחנו חזקים ביחד. מה הקשר? כמה מסרים, א', למה בימים אלה יותר חשוב לתקף את כרטיס הנסיעה? הוא אומר את זה כל תחנה, מייגוד. וגם החזקים ביחד הזה, לוחץ על הכפתור. אם הוא היה אומר את זה פעם אחת בנסיעה, זה הדיבור עכשיו. אבל שאומרים לך את אותו דבר, כמו... זה גם שימוש ציני במצב, כדי לקדם אינטרסים כלכליים שיווקיים, זה דוחה. אנחנו חזקים ביחד. מה לוחץ לך בחזקים ביחד? אנחנו לא ביחד ולא חזקים, זה מה שאתה לוחץ. ברור, בדיוק, כאילו. אם אתה אומר לי יותר מדי שאנחנו חזקים ביחד, יש לך סיבה להגיד. והסיבה היא שאתה מרגיש חלש. זה מאוד מאוד ברור. ואני מבין למה אתה מרגיש חלש, באמת הותקפת, באמת לקחו לך... זה בסדר, אבל האוטוסוגסטיה הפתטית הזאת, שאנחנו חזקים, וגם אנחנו לא ביחד. אני רואה את מצעד הדגלים, אני רואה את שישרף לכם הכפר ומוחמד בן זונה, אני רואה את הצעירים האלה צועקים לפלסטינים בעיניים, ורק מלבים שנאה. אני לא ביחד. אז אל תגיד לי חזקים, כאילו אתה אומר לי חזקים ביחד, מראש אנחנו לא ביחד, לכן אתה בעצם אומר לי בסאבטקסט, אנחנו חלשים בנפרד, ואתה צודק, אנחנו ממש ממש מפורקים פה. מעניין אם הוא היה עושה הודעה כנה. בימים האלה פחות חשוב לחדש את התוקף, ואנחנו חלשים ביחד. הלב שלי נפתח. באמת מעניין מה קורה באמת, אם הדברים היו ביותר כנות שם, לאן זה היה הולך, הדברים האלה? הקיצור, מצאתי את עצמי מסתרך בדרכים, ובלב אני אומר לעצמי, לא היית אותנטי. ריצית. כן. וזה לא משהו חדש לי, אני מכיר את הצד שלי, שתמיד בוחר ברצונו של הזולת, ואז אחר כך כועס, אני לא יכול לכעוס על הזולת, כי זו הייתה בחירה שלי, אז אני כועס על עצמי, אבל אני גם קצת כועס על הזולת, ברור, כן. בקיצור, כל הקורבניות הזאת, ישבתי שם באוטובוס, והוא אוכל לי את הראש עם החזקים ביחד,
אז אני אומר, גם אני, גבולות, עד כאן, יש לי בת שהיא אלופה בזה. איפה היא קיבלה את זה, המכוננת הזאת? אני חושב שזה גם בעיה מצד שני. יותר מדי מגנה על עצמה, יותר מדי עודפת, אבל יש שם משהו כל כך נקי בילדה הזאת, שאני לא אגיד מי בין שתיהן, כי... אל תגיד. אבל כאילו מכוננת, ואני מסתכל עליה, איך בקלות היא אומרת, לא מתאים לי. כן, זה באמת שיעור מאוד חשוב, גבולות. הוא חשוב, וגם השיעור השני חשוב. כאילו, גם הנתינה ולראות את הזולת זה גם חשוב. זה באמת למצוא רגע את השיח ביניהם, את האיזון ביניהם, בין החסד לגבורה. כן, כן. בין שתי הספירות המדהימות האלה באמת. וכל מקרה הוא לגופו. לפעמים אתה תבחר בחסד ולא בגבורה, או לפעמים בגבורה ולא בחסד. כן. זה באמת משחק הדין. כן. אז איך הייתה ארוחת החג לפחות? הייתה מדהימה. עשיתי אוכל לפנים. באמת השקעת? וואו, השקעתי של החיים. מה, תגיד. עשיתי... בשר או לא? לא, מה פתאום? אתם לא אוכלים בשר? לא אוכלים בשר. לא, אנחנו אוכלים בשר, לא בשבועות. ברור, זה חלבי. של אוכל חלבי. ניסיתי לעשות דברים כזה, מאסטר שפים כאלה. מתוחכמים? כן, עשיתי קצפת מלוכה עם זאטר, עם איזה מאפה ממולא בפירות יער, וגבינת מסקרפונה איזה חמוד אתה, יו. טיפה זאטרי כזה, ועשינו פסטה הומייד. הומייד פסטה. כן. יש לי מכונה שעושה את זה? לא, עשינו את הכל עם רידוד, וחתיכה של סכינים, ועשינו גיוזות ברוטב ושמנת חמוצה. אתה יודע, אני ממש כאילו מרגיש שאני מבשל לילדות, אני כאילו מרגיש הכי במקום שלי. אני עושה דברים מדהימים בעולם, ואני יוצר, ואני אחלה ביצירה החיצונית, אבל בסופו של דבר, אם אתה שואל אותי איפה אתה מרגיש הכי קיים, זה שאני כזה פותח, שאני הולך לסופר, ומביא במיוחד את הדברים המדויקים, ואז הם פרוסים לפניי על השיש, ואז אני מתחיל לקבץ מהמרכיבים האלה משהו טעים, וזה פשוט מבחינתי, אני רוצה להרגיש כל החיים. אף פעם אתה רוצה לאכול אוכל שלך. להאכיל את האהובים שלי. זה מדהים. זה כאילו המאמה שבתוכי. וזה גם מדהים שאני מרגיש שאם אני אוכל עכשיו אוכל שלך, אני פוגש אותך בעוד רמה. שעוד שלא אכלתי את האוכל שלך, אני לא פגשתי אותך בעוד רמה. תזין אותי, רפיק. יאללה, אחינו. אנחנו צריכים עכשיו להחליט מה בפרק. נכון, לפני הסיום. נכון. אז היום בפרק, רפיק סיפר שהוא נוסע לחול כדי להרגיש רוח. נכון, יפה, להרגיש רוח רפאים. להרגיש זר. להרגיש זר. I don't belong here. אני סיפרתי על המאבק שלי בין הנשמה לגוף באירוח של אבא ואמא ליומיים בבית שלי. אבל נקודתית, היית גולה בביתך. הייתי גולה בביתי, יפה, הופה, איזה איש תוכן מוכשר אתה, אלוהים. ואתה סיפרת על נסיעה באוטובוס ועל ריצוי, וכשעושים משהו שלא באמת רוצים לעשות? כללי מדי. כללי, אז אוקיי, תסדר לנו איזה תוכנית, תן את הקסם שלך. אני פשוט סיפרתי על זה שזה מתרגר אותי התחסדות וצדקנות. אני שונא צדקנות. אני שונא קמצן שמתחפש לנדיב. אני שונא איש אלים שמשחק אותה כזה רוחניק. וואי, אני כל כך מבין אותך. כן, הרבה מהבריונות שאני חווה עכשיו, כאילו בעולם מסביב, היא עטופה בהצטלה של מתיקות, וזה מתרגר אותי. האחד בפה, אחד בלב, זה קשה. כן. ועם זה נסיים. כן? נפגש שבוע הבא. בעזרת השם. סיפורים מיוון.